שלום לכן ולכם, שמחות שהצטרפתם אלינו לעונה השנייה של דבש מעוקץ, פודקאסט על זוגיות ומערכות יחסים בגישת שפר. והעונה נלמד צעד צעד איך להוציא דבש ממערכת היחסים עם ההורים שלנו. היי אוריה. היי רות. סיימנו בפרק הקודם בעצם בשאלה שאמרנו, מה זה, איך זה נראה להיות מלמטה? איך אני ממקמת את עצמי חזרה בתחתית הפירמידה ונותנת להורים שלי להוביל, להשפיע. כשאני אומרת חזרה, אני מניחה שבבסיס, בטבע, היה לי את זה. ככה נולדתי כנראה. כן, ולכן המבט שאני חוזרת אליו, זה מבט של להיות ילדה קטנה. ילדה קטנה שהיה לה את המבט הזה פעם. זה הדימוי שלנו, ילדה קטנה עם קוקיות. ממש גור כזה, חמוד עדיין. כן. שמוכן לקבל, שפתוח להשפעה. שתלוי עדיין, תלוי בהורים שלו, מכיר בתלות שלו בהורים שלו. איך היא נראית? בעצם כל מה שאמרת עכשיו, היא רוצה לעזור, היא רוצה לשמח אותם. כן, יש בא לי להוציא חיוך מההורים, בא לי לעשות להם נחת, בא לי שהם יהיו מרוצים ממני. נכון. אני עושה דברים כדי שהם יהיו מרוצים ממני. אני עוזרת לי עם המטבח, לא משנה שיכולה הרבה שם על הדברים, אבל אני רוצה להיות שותפה. אני רוצה להיות כמוה, אני רוצה להתקרב. הפוקוס הוא עליהם, לא עליי, לא על מה יעשו לי. כן, ואיך אני כאילו לומדת אותם כדי להצטרף אליהם. נכון, אני מתפנקת, אני נזקקת, אני מבקשת, אני לא דורשת. כל בקשה שיש לי, אני הולכת אליהם. כל דבר שחסר לי, אני הולכת אליהם. אני לא יודעת משהו, אני הולכת לשאול אותם. נכון? כשיש לי בעיה, אני הולכת לפקות להם. כשאני שמחה, אני הולכת לשתף אותם. אמא תראי, תראי מה עשיתי, תראי מה ראיתי. נכון? יש להצטרף אליהם איכשהו. כן, כן. גם אם משהו לא נראה לי, או מכאיב לי, או לא נעים לי, אני בוטחת. אני יודעת שזה לטוב, כי... כן, אם צריך לעשות עכשיו חיסון, כי אמא ואבא אמרו, אז כואב לי ואני אבכה, אבל ברור לי שעושים את זה. וברור לי שהם רוצים להיטיב עבורי. וגם אם אני לא מבינה משהו שקורה, הם מתנהגים פתאום מוזר או משהו כזה, זה ברור לי שאני לא הבנתי ולא שהם דפקטים, כן? אם הם עושים, זה כנראה נכון. אני לא מבינה. אין לי ביקורת, אני לא שופטת את ההתנהלות שלהם. כן, אני לא עסוקה בשיפוט, בדיוק. ההורים הם כאילו חצי אלוהים מבחינתי. הם גיבורי על, הם הכי חזקים בעולם. מה שהם יגידו זה כנראה נכון. כן, אני במקום שמקבל, זה בדיוק המלמטה. נראה לי שזה תיאור שקצת לפעמים לחלק מהאנשים הוא צורם אפילו. האמון המלא הזה בהורים. כאילו, אני חושבת שיש אנשים שיגידו, רגע, אבל אם הם הורים לא טובים, אז מה, אני אסמוך עליהם ככה? וילדים לא עסוקים בשיפוט הזה. אבל אין זהו. כשאני ילד קטן, באמת אין את השאלה הזאת. ברור שהם טובים, וברור שהם לטובתי. כן, כן. אנחנו לא נתעסק, אני בטוחה שכרגע למלא נכנס לראש כל המקרה קיצון. ממש. אנחנו לא ניגע בהם עכשיו. של פגיעה באמון הזה. של פגיעה, אנחנו לא ניגע בזה עכשיו. אנחנו מבטיחות שנתייחס לזה בהמשך, כן? זה מוקדם מדי עכשיו. בואו נבין קודם כל לעומק את המקום הטבעי. זה הראש שלנו של כבר אחרי הגירוש מגן עדן של ילדות, שהכל טוב וההורים טובים. כן, נתרכז קודם כל במה צריך, זה מה שקודם כל נלמד את הבסיס, ואז נבין מקרה קיצון. יכול להיות שלא נבין, בסדר? כן. אז העמדה הנפשית הזאת של להיות מושפע מההורים, לקבל מהם, לספוג מהם, היא משתבשת לנו נורא מהר. כאילו, בגיל יחסית צעיר אנחנו עוברים מהעמדה הזו של מלמטה. והסברנו גם למה בפרקים הקודמים, כן. אז ברגע שאנחנו מתחילים להתמרמר ולבקר, שם אנחנו מתחילים להסתבך, אנחנו כבר לא מלמטה. כן. רוצים שהם יהיו אחרים. זאת אומרת, כל מה שתיארנו עכשיו, זה ככה נראית ילדה, או סלש ילד, כן, שנמצא מלמטה. ואני חושבת שהבסיס לכל הדברים האלה, זה הכרת הטוב. ברור לי הרי, שלא חייבים לי כלום. וכל דבר שמגיע, אני בהכרת הטוב. כן, אני אפילו לא יודעת מה מגיע לי, אז כל דבר שהם נותנים לי זה כיף. הדבר הראשון שאני בהכרת הטוב עליו, זה עצם קבלת החיים. תמיד מתחבר לי פה הסיפור של, אם מי שעכשיו הייתה במסיבה בנובה, ועבר שם איזה רכב, בשנייה האחרונה משך אותה לתוך הרכב. מזרועות המחבלים ישר טס החוצה משם. הציל את חייה. עכשיו, זה לא משנה בכלל מה הוא היה לפני רגע. יכול להיות בכלל שהוא היה על סמים. היא בכל מקרה תהיה... כן, אין לי מושג מה היה איתו. היא תהיה בהכרת... יכול להיות שהוא עבריין משוחרר מהכלא. יכול להיות. אני לא יודעת, אני לא יודעת מה היה העבר שלו. יכול להיות שהוא גם צועק על הילדים שלו. יכול להיות שהוא בן אדם לא נחמד שחותך ברמזורים. זה לא משנה. כרגע, זה שהוא נוהג כמו פרא אדם, ממש שירת אותה כרגע. זה לא מעניין אותה. הדבר היחידי זה שאני אסירת תודה על עצם קבלת החיים. זהו. יודעת מה עוד משהו? אני גם לא מתנה את זה באיך הוא יתייחס אליה מעכשיו. אני לא יודעת אם אני אגיד לך תודה, בוא נראה איך תהיה מעכשיו. שכחת את היום הולדת שלי שנה אחרי. מה? איך אני יכולה להכיר לך תודה? אנחנו קצת צוחקות פה עכשיו,
אני יודעת שכשזה נוגע לחיים הפרטיים שלנו, זה באמת קשה. זאת אומרת, ההקבלה להורים זה שאני סתירת תודה על עצם קבלת החיים. כל השאר בונוס. זהו. אם תזכרו את היום שלי אחרי, זה אחלה, זה בונוס. אבל קודם כל, אני מודה לכם על זה שקיבלתי מכם חיים. נכון. אני גם, אגב, הדוגמה שלך היא מצוינת, כי אני גם לא אתעניין מי הוא. אני לא עסוקה בלשפוט מי הוא כאדם פרטי. אני גם לא מתנה את זה באיך הוא מתנהג אליי אחר כך, ואני גם לא מתנה את זה אחר כך בהאם החיים שלי טובים או לא. כאילו, אם יקרה לי אחר כך איזה אסון, אז לא טוב שהצלת את החיים שלי? היית צריך להשאיר אותי שם? כן. מה פתאום? והשריר הזה של הכרת הטוב, צריך להבין שהוא כמו כדור שלג כזה, שגדל וגדל וגדל, שזה תנועה שמלמדת אותי להעריך את החיים. זאת אומרת, ככל שאני אגיד תודה על עצם קבלת החיים ועל דברים שאני מקבלת בדרך, אני מפתחת אצלי את העין הטובה על העולם. יש היום תורות שלמות שמדברות על זה, על ההודיה, על הכוח של הודיה. על הכוח שלה בלהעצים את עצמי, בלהוציא מדיכאון. כן, כאילו את מביאה פה חידוד חשוב. ההודיה הזו היא לא כי מגיע להורים שלי תודה, אלא כי זה טוב לי. כן. אני אעריך יותר את החיים שלי, ואני אהיה כל הזמן במקום של זה לא מובן מאליו שקיבלתי. ולכן אמרנו שזה הבסיס לכיבוד הורים. זאת אומרת, אם את זוכרת גם לרווחה, נפשית. כן, כי אם את זוכרת שבהתחלה שאלנו, הבטחנו, שנסביר איך זה מקום מרפא, אז הנה זה. הנה, פה זה מתחיל. פה מתחיל הריפוי הזה, ברגע שאני מפתחת את השריר הזה של כיבוד הורים, ותמיד נמצאת בעמדה הזאת של הכרת הטוב, זה מפתח אצלי יכולת לריפוי של החיים שלי. כן, כן. להוקיר את החיים שלי. וכשאני מכבדת, אני חוזרת למקומי. זאת אומרת, אם אמרנו שזה הבסיס לכיבוד הורים, אני חוזרת למקומי, אני מאפשרת להורים לאהוב אותי. להוביל. לאהוב אותי. להסתכל עליי בעיניים האלה של איזה חמודה. כשאני חוזרת להיות ילדה, ההורה חוזר להיות הורה. במקום שלו שהוא מעניק והוא רוצה להיטיב לי. נכון, זה גם דבר שיוצא מאיתנו באופן טבעי, כשאנחנו רואים ילד קטן. עכשיו את מדברת מהעמדה של האמא. כן. אפילו, את יודעת מה, לא בעמדה של אמא, שאתה רואה ילד קטן ברחוב, בוכה וצריך עזרה, וחסר אונים, או מבקש ממך משהו עם העיניים החמודות שלו. הדבר הראשון שבא לך לעשות זה לתת לו, להיטיב איתו, נכון? כאילו, זה מין רפלקס כזה של בני אדם, להגן על מי שקטן מאיתנו. כן. והרפלקס הזה עובד כמובן ביתר כן, סט עם הורים. כן, אבל אני חייבת פה להגיד אבל, כי אני אתן דוגמה מהילדים שלי. כן. אם ייכנס ילד בוכה, לפעמים בא... לא תמיד יצא לי הרגש. זה בוכה בדרישה של... לא קיבלתי מה שרציתי. בדיוק, זה מה שרציתי להגיד. שיכול להיות שהוא בוכה ומתלונן, ואז באינסטינקטים שלי אני מרגישה שהוא מתנסה והוא בכלל לא במקומו, למרות שהוא בוכה ויכול להיות שמישהו אחר יחשוב שהוא חמוד כרגע. בעיניי הוא לא חמוד בכלל. מאוד ברור שהילד שמשתטח על הרצפה בסופר ודורש את הבמבה, הוא לא חמוד בעיני אף אחד. אז בדיוק אמרת מילה נכונה, הוא דורש והוא לא מבקש. כן, זה בדיוק העניין. זאת אומרת, הוא לא במקום, הוא לא במקומו. ולהיות במקומי זה באמת להיות מלמטה. זה להיות מלמטה. על זה דיברנו. אולי זה באמת ההבדל, להיות במקום של ילד שמבקש, ורוצה לקבל, אבל מקבל את זה גם אם לא, לעומת הילד שמשתטח על הרצפה בסופר ודורש במבה. נכון, נכון. והעמדה הזאת של הכרת הטוב, היא מלמדת אותי לקבל את המציאות של החיים שלי. זאת אומרת, כי אני כל הזמן מפתחת את השריר הזה, שאני אומרת... שלקבל זה בעצם מה להיות לא שיפוטית כלפיה? להסתדר פשוט עם מה שיש לי. כן, כן. לדעת להגיע למקסימום שלי בתוך התנאים הנוכחיים. כן, זה, כמו שאמרתי מקודם, זה כדור שלג, כי זה גדל וגדל, כי בהתחלה אני מכירה תודה על עצם, אני אומרת תודה להורים על עצם קבלת החיים, כן? לאט לאט זה מייקר את החיים בעיניי, כן? ואז כל דבר שאני אומרת עליו תודה, הוא... הערך שלו עולה. הערך שלו עולה בעיניי, כן. ככה, וזה המבט שלי על החיים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על לבוא מלמטה, הרבה פעמים אני מרגישה שאנשים קצת מתכווצים, כאילו, זה מקטין אותי. זה כאילו, לפעמים נשמע לאנשים הרגשה לא נעימה להיות קטן. ודווקא, יש לי סיפור על איך, כמה זה יכול להיות דווקא הרגשה מאוד נעימה, והקלה מאוד גדולה להניח את הראש שנייה. כי לא מזמן עשיתי סדר בתמונות בבית, ומצאתי כזה מין ערימה של תמונות שצילמתי. בגיל 16 היה לי דאווין כזה שהצטובבתי עם מצלמה ידנית של פעם, והייתי מפתחת פילם, וצילמתי כל מיני דברים שהיו נראים לי נורא אומנותיים. והיה איזה יום שכנראה נסעתי עם ההורים שלי באוטו, אני לא זוכרת את זה. אבל צילמתי אותם מאחורה, תמונה כזו של אבא ואמא שלי במושב הקדמי, נוהגים מול השקיעה, אבא נוהג, אמא זה. ואת מאחורה. ואני ואחי מאחורה. עכשיו, לא רואים אותי ואת אחי מאחורה, אבל הנקודת מבט של התמונה
היא לראות את העורף של אמא ואבא מקדימה. פתאום הסתכלתי על התמונה הזו, ונהיה לי כזה חם בבטן ורגוע. את מכירה את ההרגשה של איזה כיף. כאילו חזרת לרגע למושב האחורי? כן, בתור אימא, כאילו בשלב הזה של החיים, של לתפעל ילדים, וזה, והכל עליי, כאילו כל היום אישורים לבית ספר, ולהכין סנדוויצ'ים, וזה, ולעבוד, ולדאוג לזה, ולמשכנתא. פתאום הנקודת מבט הזו של לשבת במושב האחורי, ממש כאילו עלה לי הדיסק שהיינו שומעים בכל הנסיעות, שלמה ארצי כמובן, כל הדיסקים של שלמה ארצי, ואני ואחי במושב האחורי. והם מובילים. והם מובילים, והם פטפטים מקדימה, ואני יכולה לנמנם, ואני יכולה לשיר, ואני יכולה... היה בזה משהו כל כך נעים. כאילו איך בא לי לחזור למושב האחורי קצת. איזה כיף שמישהו אחר מוביל, שהם יודעים לאן נוסעים. אין לי מושג לאן נוסעים בכלל. אני יודעת את הדרך, אני צריכה מפה. לא מעניין אותי, אני מובלת, קחו אותי לטיול, כאילו. פתאום היה לי מה זה נעים, ממש מסגרתי את התמונה, תליתי אותה בבית, שיהיה לי לחזור כאילו מדי פעם למושב האחורי, לנוח. כאילו זה לא מקטין, זה מה שאני מנסה לומר. זה מדהים, זה בדיוק זה. זה בדיוק זה. כאילו, ההפך, זה מעצים, זה מגדיל. זה מקום להיטען. כי יש להם כל כך הרבה לתת לנו. אגב, בחסידות ידוע שאחד מצינורות השפע בעולם, זה דרך ההורים שלנו. וככל שהצינור הזה מלוכלך ולא נקי, אז לשפע קשה לעבור שם אלינו. מה זה צינור מלוכלך? והדרך לנקות אותו, מה זה ההורים עם צינורות השפע? הכיבוד הורים, זה מה שפותח שם. כשאני לא במקומי, אז הצינור הזה לא פתוח. והמיקום שלי הוא מה שמאפשר להם להיות במקומם. אגב, הזרימה, אם כבר דיברת על זרימה של שפע, כאילו תחשבי על זרימה, צריך שם שיפוע. צריך שזה יזרום מלמעלה למטה. אני צריכה להיות קצת למטה, כדי שהצינור יזרום לכיווני. שזה בדיוק המיקום. שזה בדיוק המיקום. כן, כן. אז בעצם אני רוצה לשאול אותך, מה יכול לפגוע בכיווניות או בזרימה של השפע הזה בצינור מההורה לילד? מה משבש את זה? הדינמיקה. זה בדיוק מה שאנחנו מדברות עליו. הדינמיקה שנוצרת בין ההורים לילדים, הדינמיקה המוטעת, שבואי נדבר עליה. זאת אומרת, מה מוטעה? כשילד נמצא לא במקומו. שזה איפה? מלמעלה. ההורה מתחת והילד מעל. כן. עכשיו, בתור אימהות... רגע, תני דוגמה. כן, אז אני רוצה קודם כל דוגמה בתור אימא לתת, ואחר כך אני אתן את זה גם למי שמאזין לנו והוא לא הורה, בסדר? אבל בתור אימא, זה נראה מאוד ברור בסיטואציות מסוימות. למשל, ילדה שבאה אליי אימא, כולם הולכים לקניון, ותמיד את נותנת לי 30 שקלים, כולם מקבלים 200 שקל. האלה שפותחים בתלונה. מה בא לי? קודם כל תלונה. כן, בא לי להגיד לה, ממי, את לא הולכת לקניון. בסדר, כולם הולכים לקניון, אני אומרת, גם את לא הולכת. אני גם לא מרשה לך, ואת שלמי לי 30 שקל על החוצפה שהתחצפת עכשיו. ונניח, תגיע ילדה אחרת, ותגיד לי, את יודעת מה, אפילו אותה ילדה בהזדמנות אחרת. תבוא מלמטה. כן. ממוש. אימוש, ביי, הלכת לקניון, כולם הולכים, מה את אומרת? אולי אני לא אקח כסף הפעם, את מכירה במערכת לקיצון. מה כיס שלי? אני אקח מה כיס שלי. אז היא אומרת, לא, פתאום, אני שומעת שלי, בואי, קחי 50 שקלים, קחי תהני, כן. למה 30? קחי 50. זה מאוד משנה, אפילו אותו ילד יגיע כל פעם בעמדה אחרת, כן? הרבה פעמים אנחנו רואים את זה בילדים שונים, כי הרבה פעמים ילדים תופסים איזושהי עמדה מול ההורה. כן. אז אני רוצה לדבר ומתמידים איתה. אז אני רוצה לדבר על הדינמיקה הזאת. של מה זה מוציא מההורה כשהילד מגיע מלמעלה. כן, הרי כבר אמרנו והבנו שמי שמזין את הדינמיקה זה הילדים. כן? בשאלה מי יתחיל, התשובה ברורה. כן, כן. ולכן, יש אנחנו רואים כמה דרכים שבהם ההורים מגיבים על הדינמיקה הזאת. אוקיי? הדרך הראשונה שאנחנו נראה, וזה תמיד, אני שוב פעם אחזור, ואני כל הזמן אגיד את זה, שזה דינמיקה לא מודעת, אוקיי? אבל אינסטינקטיבית אני רוצה להחזיר מתוקף תפקידי כמחנכת. אני רוצה להחזיר את הילד למקומו. אני לא שמה לב בכלל. לא כדי להיות מעליו, אלא כי זה המקום שלו, ואני לא יכולה לעזור לו אחרת. אם הוא לא רוצה להיות מלמטה, אני לא יכולה לתת לו כלום. אני יודעת שזה טוב עבורו באופן לא מודע, אבל זה תפקידי כאימא, אוקיי? אוקיי. וכשילד מתנסה מעליי, אז הרבה פעמים אני פשוט אני תמיד נותנת, תדמייני עכשיו שתי ידיים באותו, כשיד אחת היא מעל, הילד הוא כאילו מעליי, ואני תמיד מדמיינת את זה כנותנת מכות לילד שיחזור למקומו. צ'פחה קטנה להחזיר אותו למקום. כן, והצ'פחה הקטנה הזאת נראית כמו ביקורת נורא קשה. קשיחות. התרחקות. לפעמים ניכור, אבל הניכור הקר הזה, ההפגנה. אני לא אדבר איתך. כן, כן. זאת אומרת, זה קשה. כאילו התקשחות כזו, התקשחות מול הילד. זה לא מוציא את הרך שלי, זה מוציא את הקשה. כן, כן. אני אחזיר אותך. וזה תנועה
זה בדרך כלל תנועה שההורה מחזיר את הילד למקומו. שמנסה להחזיר את הילד למקומו. עוד תגובה בדינמיקה הזאת, זה שההורה מוותר על המקום שלו כהורה. ואומר... סבבה, תהיה אתה למעלה. כן. אתה רוצה להוביל, תוביל. אתה רוצה להוביל, תוביל. הרבה פעמים אנחנו רואים את זה אצל הורים מבוגרים. זה קורה גם עם הורים צעירים, אבל הרבה פעמים זה קורה אצל הורים מבוגרים, וואי, אני משתגעת, אפילו לאכול. תגידי את מה את רוצה לאכול? אפילו לאכול, כל דבר אני צריכה להחליט לה, אני לא יכולה כבר. כן, זה לפעמים קורה גם בהורים לא מבוגרים. מה, שהילד אומר את זה להורים? מכירה את המושג הזה שילדים אומרים, אני כמו ילד הורי. אני ההורה בבית. רגע, אבל זה משהו אחר, זה שההורה ממש נהיה ילד. בעיני הילד. כן, כשההורה מוותר על מקומו, הוא אומר, אתה רוצה להיות הורה? כך, אתה ההורה. כן, אני מבקר. אז כאילו, התפקידים מתהפכים. ההורה בעצם משתף פעולה עם זה ואומר, סבבה, אז תהיה אתה ההורה. כן, כן. אין שום בעיה. וזה גם מקום קשה לילד, זה מה שאני רוצה להגיד. זה נורא, זה מקום נורא בודד. יש עוד דרך של ההורה להגיב לדינמיקה, זה שהוא מתרחק, אבל זה לא ריחוק של ניכור. אלא הוא אומר... תפוס מרחק, הילד הזה משוגע, לא בא לי לריב איתו. אוכל ביצים לידו. זאת, כל דבר מתנגש. אני לא זה. כן, לא אומרת לה, לא איפה שלא ממש חייב. pick your battles, אומרים. pick your battles. אתה לא רוצה על כל דבר. עכשיו, מה זה pick your battles? אז אני כאילו, מצד אחד... אפשר לחשוב שאני רבה עם הילדים בשביל הכיף שלי. אני רבה לטובתם. כן, מצד אחד אין פה מאבק. אבל כאילו איבדתי את ההורה שלי. כן, אין מי שיוביל. כאילו פספסתי פה. אגב, אני, בסיפור האישי שלי, זה מה שקרה לי שנים. את זוכרת שסיפרנו את זה לא זוכרת באיזה פרק, אבל פרק הראשון, אני חושבת, זה מה שקרה לי שנים. אמא שלי תפסה מרחק ואמרה, לא רוצה. לא צריך כפרה, אני אעשה. אני מעניקה לשאר הילדים, כשאת תרצי, אני אקבל אותך בזרועות פתוחות. אבל אין לי מה לעשות איתך אם את לא רוצה לקבל. כן, זה היה רך, זה לא נוקשה. אבל איבדתי. כאילו... אני. כאילו באיזשהו מקום... ויתרתי על אימא. כן. זהו, באיזשהו מקום איבדת את זה. כאילו נשארת לבד. כן, אז זה שלושת הדרכים כאילו, שהדינמיקה המוטעת הזאת... כן, פתאום, את יודעת שתיארת את השלוש דרכים, של הורה שכאילו מתקשח, נלחם על המקום שלו, וזה הורה שלגמרי משתף פעולה עם זה שהוא מלמטה, והורה שפשוט מתרחק, פורש מהסיטואציה. פתאום הדרך הראשונה הייתה נראית לי... ההורה שדווקא הכי התעקש על הילדים. כאילו, אני לא אוותר לך. כן. אני לא אתן לך להיות גדול במקום שלא מתאים לך. כן, אבל אני חוששת להיכנס למקום שיפוטי. לא שיפוטי. זה יפה. אבל פתאום אני רואה את זה באור אחר, את ההורה הקשה הזה. נכון, זה כאילו, לפעמים מה שאת אומרת, זה כאילו מלמד עליו זכות. כן, אני לא מוותר עליך. אבל אני לא רוצה שמתוך זה שמלמדים זכות, אז סוג אחד של הורים, נגיד משהו על הורים אחרים, מבינה? זה פשוט דינמיקה שהיא לא מודעת. היא לא מודעת, היא קורית. זה מורכב מאלף ואחד דברים. ונטיות. מהטבע שלי. כן, אנחנו לא ניכנס לשם. כי באמת שאני לא יודעת. נכון. אבל רגע, בוא נגיד שאם באמת אנחנו אומרות שככה זה נראה כשהדינמיקה היא לא נכונה, כשהילד מנסה להיות מעל ההורים. אוקיי? אז איך אני יודעת איפה אני נמצאת? זה לא שהוא מנסה להיות מעל ההורים, פשוט הוא מוקם שם. גם, אני לא חושבת שזה קורה לו בכוונה. מוצא את עצמו שם. כן. לרוב, אנחנו לא שמים לב שאנחנו שם בכלל. זה בטעות ממש. אבל מה שרציתי לשאול אותך זה איך אני יודעת אם אני מלמטה או מלמעלה. בוא נגיד ככה, כשזה לא נכון, כשאני מלמעלה, איך אני יודע את זה? אני אנסה להבין את השאלה שלך. את בעצם אומרת לי, נניח שאני ילדה שמאוד עוזרת ומאוד הולכת ומביאה וקונה להם ותרופות ולא יודעת באיזה שלב של החיים. כן? אז את אומרת, אז כאילו, מה החידוד פה? כן, ועדיין לא טוב לי בקשר שלי עם ההורים. קודם כל, אז הנה, את יודעת. בסדר? נראה לי שזו התשובה. אם הייתי מכבדת אותם, היה לי טוב בקשר. כן. זאת אומרת, יכול להיות שאני באמת כאילו נמצאת במקום הטכני, שנראה שעל פניו סימנתי וי. מעשים של כבוד. כן. אבל אני לא מרגישה שאני ילדה. אני לא מרגישה שאני מקבלת. אני לא מרגישה שאני יכולה סתם להניח את הראש. אני לא מתייעצת. הקשר הוא מרוקן אותי ולא ממלא אותי. אני לא מתייעצת שם, כן. אני לא מרגישה בכלל שהם רלוונטיים לחיי. נכון, אני עושה. אבל הם מטלה, הם לא... אבל אני לא מרגישה... כן. זאת אומרת, יש את המקום של אני עוזרת ועושה ומשמשת אותם בכל מיני דברים מתוך, וואי, איזה כיף שיש לי את הזכות לתת להורים שלי משהו חזרה. נכון. לעומת המקום של, טוב, הם עוד מטלה, מה לעשות? צריך לטפל בהם. כן. אין מה לעשות, הורים מתבגרים. רגע, עכשיו בוא נסתכל גם פה ונגיד, זה נכון, זה הרבה פעמים לא קל. לרוב הקשר הזה דורש ממני, כן, וזה לא סתם. עכשיו, הוא דורש ממני בגלל שהחיים דורשים ממני. החיים דורשים ממני לצמוח. החיים דורשים ממני לגדול. החיים דורשים ממני להתפתח. להיות במקום של לעשות דברים בשמחה, ולא מתוך מרמור.
החיים דורשים ממני להיטיב לעולם, כן. וההורים מכשירים אותי לזה. אז נכון, זה לא קל. כן, אבל אני חושבת שאולי דיברת על ההפרש בין מעשים לעמדת נפש, אני חושבת שאולי פה הילדה קטנה עם קוקיות זה ממש אנלוגיה שעוזרת. כי ילדה קטנה עם קוקיות שאמא שולחת אותה לסופר, מרגישה מועצמת ושמחה, ואיזה כיף שגם אני יכולה. שיש לי את הזכות. כן, שיש לי את הזכות להיות במקום הזה. אז בדיוק את מחברת אותנו להבין באמת מה זה אומר. מה זה עמדת הנפש הזאת? יש סיפורים מאוד יפים שמובאים בגמרא על רבי טרפון, שהיה ידוע בכיבוד ההורים שלו. ויש סיפור אחד שמספר שכשאימא שלו הייתה חולה, אז הוא היה רוכן ליד מיטתה, כדי שהוא יהפך את הגב שלו לכמו שרפרף, שהיא תוכל להניח את הרגל שלה על הגב שלו, ולרדת בקלות מהמיטה, כן? סיפור שני, זה ששבת אחת... מלמטה פיזית האיש, ממש. כן, זה המשמעות רגע. סיפור שני, זה ששבת אחת נקרא הסנדל שלה, ואסור הרי לתקן בשבת, אז הוא שם את כפות ידיו מתחת לרגליה, כדי שהיא תוכל ללכת בגינה ולחזור הביתה. ואז שואלים, שתי שאלות, בילה שפר הייתה שואלת. האחת, אוקיי, מה בא להביא שרפרף? שהיא תרד מהמיטה, כן? והשנייה... תבנה שרפרף. נכון. והשנייה, תקשור את הסנדל. אתה יודע, שרפרף, שק קמח, איך קוראים לזה שעושים ידיים ככה, סולם גנבים? נכון. או תרים אותה, נקרא לה הסנדל, תרים אותה מהחצר הביתה. נכון, תקשור לה מטפחת לרגל, יאללה. כאילו, מה הבעיה? יש מלא דרכים. למה דווקא ככה? בדרך שנשמעת כאילו לא הגיונית ואפילו משפילה כזה. כן, אז בילה שפר אמרה, בעצם, גם כשאימא שלו הייתה סיעודית וצריכה עזרה, הוא כל הזמן היה צריך להזכיר לעצמו, נכון, אני עכשיו מסייע לה, אבל אני מלמטה. זאת אומרת, זה שאני כרגע עושה מעשים שהם כאילו להעניק לה, לא אומר שאני מעליה. אגב, כשההורים שלנו מזדקנים, זה עוזר ממש בלהבין את המקום, כאילו בעמדת הנפש, כי פתאום זה קצת מבלבל. רגע, אני באה ואני עושה, ואני עושה... כי כאילו המעשים הם מעשים של מלמעלה, אבל עמדת הנפש צריכה להיות מלמטה. כן, אבל אז באמת אני כמו תלמיד שמשמש את רבו. אני לא סועדת את התורה, אני לא עוזרת להם. אלא אני ממש... יש לי איזה רגע של הזדמנות לגמול להם קצת על מה שהם עשו בשבילי. זכות יש לי לשמש אותם עכשיו, כאילו... אז זו בעצם עמדת הנפש. זאת אומרת, להזכיר לעצמי כל הזמן, ואנחנו לא נדבר פה על בדיוק, וזה מה שאמרנו את זה כמה פעמים, לא מדבר פה על מה עושים. מה עושים בכל סיטואציה, לא. מה חשוב זה? מאיפה את מגיעה? מאיפה את מגיעה למפגש? מאיפה את מגיעה לשיחה? אגב, גם כשאין מפגש ושיחה. גם כשההורים כבר הלכו לעולמם. כבר לא בין החיים. איך אני רואה אותם? אני רואה אותם כוואו, גדולי עולם, או שאני רואה אותם בתור אנשים פרטיים, עם חסרונות, עם זה, עם איתו. וגם כשההורים כבר הולכים בעולם, או שאפילו ניתקתי את הקשר, אני כל הזמן, אני במערכת יחסים. כל הזמן יש דו שיח. יש מערכת יחסים חיה, ביני לבינם תמיד. גם שניתק את הקשר, תמיד בקשר, נכון. כן, ושם, במערכת היחסים הזאת, אני צריכה תמיד, זאת העבודה, למקם את עצמי בעמדה הנפשית מלמטה. זה דורש הרבה מאוד, כאילו ממש צריך לקחת שואב אבק כזה, מאוד רציני, להוציא את כל האוויר מהאגו, זה ממש קשה. נכון, לא אמרנו שזה קל. אף אחד לא הבטיח חיים קלים, אבל מה שכן התורה הבטיחה לנו זה חיים טובים. למען ייטב לך וערכת ימים, ארוחה מלשון מרפא. אולי רק למי שאינה ביתו של בלשן, נסביר מה זה ארוחה, מה זה מלשון מרפא. מה זה אומר בעצם? אוקיי, לכי על זה. אז ארוחה היא בעצם הגלד שמעלה פצע, האור שמתארך כדי לחבר רקמות פצועות בעברית. למדנו גם עברית. ומפה בא הביטוי העלה ארוחה. נכון. זאת אומרת, הגליד. נכון. יפה. והכוונה לחיים ארוכים ולא ארוכים. אלו היו 60 שניות. אוקיי, ולענייננו. הגשנו באופן מילולי. אז הבנו לענייננו. אז מה יהיה איתנו בפרק הבא? אז בפרק הבא נדבר על איך בעצם נראה כיבוד הורים, איך נראה יחס של כבוד להורים בתכלס. מה זה אומר? שאני צריכה להקשיב לכל מה שהם אומרים? שאני צריכה לעשות מה שהם אומרים? כן, אני רוצה שנעמיק בעצם במיקום הזה, שאנחנו כל הזמן אומרות איך אנחנו מלמטה, נעמיק בזה. מה זה אומר? בדיוק. איך זה נראה? יאללה. נתראה בפרק הבא.